אריאל, תעמוד, לא, תעמוד, הוא ייתן לך. תעמוד. הנה, שב ליד איתמר. תודה. ככה אריאל. מזל טוב אריאל. לא ירביץ. ככה אריאל. זה אידיליה. לא. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста. אמא, מי זה? I love you. I love you. תגיד לה, אני מתגעגע אלייך, אמא. אני מגלה. כמה אתה מתגעגע אליה? הרבה. איך אומרים ברוסית אני אוהב אותך? אני אוהבת. תגיד לה, יאצ'י בא לי בלו. תגיד לה, יאצ'י בא לי בלו. יש לי בעיה. אריאל. אריאל, אני לא מרשה. אריאל, בוא הנה. נו נו נו. אריאל, נו נו נו. אריאל, בוא הנה פה. נו נו נו. נו נו נו. נו נו נו. אריאל, תגיד בוקר טוב. אריאל, אריאל, איפה אור? איפה אור? איפה אור? כן, אור למעלה, נכון. אריאל למד לעלות על הספה, הוא מתלהב מזה חבל הזמן. בוא נראה פה. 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 תזדהה שלא תקפון.